עוד שנייה כאן. איך החולצה? איך השיער? אתה נראה מעולה, בנצי. לא יכולת לשים חולצה אחרת? ואין לי פטרוזיליה בשיניים, נכון? אכלת פטרוזיליה היום? לא. אז איך תהיה לך פטרוזיליה בשיניים? לא יודע, לא יודע, אוקיי? אסור לי לפשל, נחום. אפרת עוד שנייה מגיעה, והכל צריך להיות טיפ-טופ. תודה שהיא לא סובלת אותי. פשוט תגיד לה איך אתה מרגיש, בנצי. כנות זה הכי חשוב. שום כנות, בנצי. אנשים כנים נשארים לבד. רק תזרק אותה, קול. בנות מתות על זה. טוב, בכל מקרה, תזכרו, אתם לא פה. זה מה שחסר לי, שתראה שאני מקבל עצות מעצים. הנה, היא באה. אני עומד להתעלף. בלבלי אותו, תעשי לו חשבון. בלבלי אותו, עד שלא יוכל לישון. בלבלי אותו כמו שבלבלת אותי. בלבלי אותו, בלבלי. נו, בנצי, אתה מוכן לביקורת בטיחות באש? אני נולדתי מוכן. אה, כן? אז אולי תספר לי איזה הכנות עשית ביער למניעת שריפות בקיץ? תספר לה על השריפה בלב שלך, בנצי. מה זה היה? זאת בטח הייתה איזו ציקדה שמצקצקת ככה. אתה יודע, איך שציקדות עושות? טוב, מה שתגיד. אז ההכנות? אז ככה, פה ביער יצאנו אזורי חיץ כאלה, שבהם דיללנו את כמות העצים והעשבים. כדי למנוע מהאש להתפשט, יפה. אתה מרדים אותה, בנצי. שתוק לו לי, בנצי, אתה מעולה. עוד פעם הציקדות, בנצי? כן, כנראה. כמו כן, פיזרתי אמצעי כיבוי בכל מיני פינות ביער. מה לגבי רכבי חירום והצלה? אולי תספר לה בדיחה. אבל הוא גרוע בבדיחות. נו, די כבר לחפור לי, איזה עצובים איתכם. טוב, סליחה, רק רוצה לוודא שלא יסרפו לנו יערות, לא צריך להתעצבן. לא, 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 זה לא עד. זאת אומרת, את נפלאה ונהדרת, רצינית ומקצועית. פשוט כל פעם שאת באה, אז אני קצת לחוץ, אז הם מנסים לעזור לי. יופי, לולי! עכשיו הרסת הכל! האמת שגם לי יש איזו דפנה שנותנת לי עצות רומנטיות כל פעם לפני שאני באה אליך. באמת? היא תמיד אומרת לי שאני צריכה להיות קרירה אליך. איזה קטע? אני אמרתי לו להיות קריר אלייך. מוחות גדולים חושבים אותו דבר, אה? תגיד, במגדל התצפית שבנית, אפשר לראות משם את השקיעה? בטח שאפשר, והוא גם יכין לך שם קפה. ראית מה זה לולי? הכל בזכותי! מוחות גדולים, אלק. תפקיד אזורי החיץ הוא למנוע התפשטות שריפות ביער ולספק גישה מהירה ונוחה ללחימה באש ולהצלת חיים. שיקום יער שנשרף מתבסס בדרך כלל על ההתחדשות הטבעית שלו ומתמקד בעיקר בפינוי החומר השרוף. לקקל יש 25 כבאיות מיוחדות המותאמות ללחימה בשריפות בשטח מיוער. להמשך פעילות ולהפתעות נוספות תיכנסו למתחם ניק באתר חלון ירוק.